שלום, פרשות בהר וחוקותיי, פרשת בהר פותחת במצוות השמיטה, בשנה השביעית שבת שבתון יהיה לארץ, שבת להשם, שדך לא תזרח, רמך לא תזמור, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה. מאיר פה השבטי צדיק הערה נפלאה, חשובה מאוד, על צורת ההסתכלות הנכונה, על הפעילות שלנו בעולם הזה. והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה, הכוונה היא שתבואת השדה תהיה לכם לאוכלה, לך ולעבדך ולעמתך ולסחירך, לתושבך הגרים עמך. אבל כתוב, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה. אוכלים את השבת? נשמע כאילו שהשמיטה עצמה היא המאכל. נכון, לא כתוב, והייתה תבואת השמיטה. כתוב, והייתה השמיטה, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה. איך אוכלים את השמיטה? מסביר השבטי צדיק, בעצם, בואו נתבונן בכלל על כל המאכל, המזון שאנחנו ניזונים ממנו. מה המשמעות של האכילה שלנו? כותב שבטי צדיק, ברכת שמיים ממעל נותן ניצוץ אור דק, וכשיורד לעולם הזה, מתלבש בכמה לבושים ומצטמצם עד שנעשה מזון ומאכל. אדם אוכל, זה מה שמזין אותו, מה שמקיים אותו, מה שנותן לו לחיות, אבל מה זה התפוח שאני אוכל עכשיו? מה זה הפרי הזה שאני עכשיו אוכל? זה בעצם שפע אלוהי דק, רוחני, שירד לעולם הזה, והתעבה, ונעשה גשמי, והתגלם בתור תורה, בתור צורה של תפוח. במילים אחרות, כשאני אוכל תפוח, אני לא רק אוכל איזה חפץ פיזי שמקיים את הגוף שלי. איזו השפעה אלוהית. הקדוש ברוך הוא משפיע שפע, גורם טוב, הוא מזין אותי על ידי התפוח. ואני יכול להתבונן על התפוח הזה ולראות בו לא רק חומר פיזי שמקיים את הגוף ומספק לו את הצרכים הקיומיים שלו, אלא אני רואה פה את ההשפעה האלוהית, פותח את ידיך ומסביר לכל חי רצון. אז בתפוח הזה גלומה ההשפעה האלוהית שמקיימת אותי. אז עם מה אני ניזון? אני ניזון מהשפע האלוהי הזה, שמתגשם עכשיו בצורה של תפוח. אבל מה שמפרנס אותי באמת זה הקדוש ברוך הוא. לכן בשבת, אומר השבטי צדיק, בשבת קודש, ישראל בחינת עולם הבא, וזוכים לקבל האור ממש, ואינם צריכים לאמצעות לבושים וצמצומים. שבת אנחנו נחשפים לשפע עצמו, עוד לפני שהוא יורד ומתגשם בתור צורה של מאכל. שבת אנחנו נהנים מזיו השכינה עוד לפני שהיא מתגשמת בצורה של חפצים בעולם הזה. אוכלים בשבת, אבל השבת נותנת לנו את היכולת להתבונן בשפע עצמו, במקור של המזון, במקור של ההשפעה האלוהית, ולהתחבר לקדוש ברוך הוא. רק ערבות, נעימות, אור שבת קודש. מרגישים, ומזה מתברכים כל שישה הימים. כי אנחנו ניזונים בשבת מהקדושה עצמה, שאחר כך, בכל שישה הימים אחר כך, תופיע בצורה של מאכל. אותו רעיון בא לידי ביטוי בשמיטה. כל השנה, כל שש שנים, אנחנו עובדים את השדה, ואנחנו מתפרנסים, וחורשים, וזורים, וקוצרים, ומקיימים את עצמנו. שנה אחת אתה עוצר את הכל. שנה אחת אתה נזכר שכל ההשקעה הגדולה בעבודת השדה וגידול היבול והאכילה, כל הפרנסה הפיזית הזאת בעצם מקורה בשפע אלוהי. בעצם מקורה בברכה האלוהית שנותן לך את היכולת לקיים ולפנס את עצמך. אתה לא עובד, אתה לא זורע ולא חורש, ואתה נהנה ממה, אתה אוכל את מה, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה. אוכלים את השבת, אוכלים את השמיטה. הכוונה היא את השפע האלוהי הזה שמתגלה עכשיו, דווקא כשאני מפסיק לעבוד. כשאני מפסיק לעבוד, אני יודע שמישהו מפרנס אותי, כל שש השנים האלה זה בעצם הקדוש ברוך הוא. אדם חי בתודעה כזאת, אז הוא מבין שכל מה שיעשה אחר כך, בשש שנים אחר כך, זה מאת השם. לכן באה התורה אחר כך ונותנת עוד מצווה מיוחדת. במשך הפרשה, שואלים ישראל, מה נאכל בשנה השביעית? אין לא נזרע ולא נאסוף את תבואתנו. אומר הקדוש ברוך הוא, אל תדאגו. וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית, ועשת את התבואה לשלוש השנים. השנה השישית תספק תבואה לשנה השישית, לשמיטה בשביעית, וגם לשנה השמינית. וזרעתם את השנה השמינית, ואכלתם את מן התבואה הישן עד השנה התשיעית. אז תהיה ברכה גם בשנה השמינית. אבל גם פה מדייק שבטי צדיק. כתוב, וזרעתם את השנה השמינית. יש מצווה לזרוע בשנה השמינית. נכון? ככה כתוב, וזרעתם. מה המצווה? למה יש לי מצווה לזרוע בשנה השמינית? כי דווקא העלייה הגדולה שהייתה לנו בשמיטה עלולה להביא לאיזו סכנה. כי כל כך התחברנו לשפע האלוהי הזה, כל כך זיהינו אותו בשמיטה, דווקא כשלא עבדנו בשדה והרגשנו שכל הפרנסה שאנחנו מתפרנסים כל שש השנים עם מת השם, אולי אחר כך לא נרצה לרדת, נרצה להישאר שם. הם מרוחקים מהטבע, שיהיה קשה בעיניהם אחר כך לרד לעבודת הארץ.
בוא נשאר בתפיסה האלוהית הזאת שהקדוש ברוך הוא מפרנס אותנו דרך השפע הזה עוד לפני שהוא מתגשם בעבודת השדה, בחקלאות. אולי נשאר פה, לא אומרת התורה. וזרעתם את השנה השמינית. צריכים לרדת חזרה לארץ. שזהו רצונו, רצון קודשו יתברך. להכניס הקדושה בטבע. לא לזרוק הטבע לגמרי. כן, השמיטה חשפה אותך לשפע האלוהי שמברך את העולם, שממנו אתה מתפרנס, אבל אל תשאר שם. תראה לשנה השמינית ותזרע. קח את כל הקדושה שראית ותבצע אותה בתוך עבודת השדה. עד כדי כך, מסביר שפתי צדיק את הגמרא בשבת, הגמרא דורשת את הפסוק, והיה אמונת איתך, חוסן ישועות חוכמת ודעת, שזה מכוון כנגד ששת סדרי המשנה. אמונת זה סדר זרעים. תוספות שם מביא ירושלמי, למה אמונת זה סדר זרעים? למה המילה אמונה מתבטא דווקא בסדר זרעים, בסדר העבודות החקלאיות? כי מאמין בחי אלוהים וזורע. חקלאי, באופן פשוט הכוונה היא שהחקלאי צריך אמונה, צריך להאמין בקדוש ברוך הוא, כי הוא חורש וזורע והוא מתפלל לגשם, הכל בידי השם. אז האדם שזורע הוא צריך הרבה אמונה. מאמין בחי אלוהים וזורע. שפתי צדיק נותן עומק נוסף למדרש הזה. מה זה מאמין בחי אלוהים וזורע? דווקא בגלל שאני מאמין שהשפע שמגיע, שמה שאני עושה עכשיו זה שפע אלוהי שיורד אליי דרך התבועה, דרך הגידול החקלאי, מתוך זה אני זורע. אני אומר לקדוש ברוך הוא, אני זורע לא כי מצח לזרוע, הקדוש ברוך הוא משפיע את השפע שלו, פותח את ידיך, הוא מסביע לכל חרצון, אבל הוא רוצה שאני אזרע. הוא רוצה שהשפע, שהפרנסה, שהקיום שלי יבוא דווקא דרך הזריעה. אז דווקא מתוך האמונה שלי, שכל מה שפה יש פה בעולם מתברך מאת השם, דווקא מתוך זה אני עכשיו יורד לשדה וזורע וחורש ועושה את המלאכות החקלאיות, כי מתוך זה אני מקבל את השפע האלוהי. ואז אני חי כל החיים, כל שש השנים, כל שבע השנים, בתודעה שמה שמפרנס ומקיים אותי זה השפעה אלוהית. וגם שאני זורע וקוצר ואוכל, אני בעצם אוכל את השנה השביעית. שבת שלום.